זו מערכת מסתור שאין כדוגמתה בגליל. מערכת המסתור הזו שאנחנו בתוכה, מערכת המסתור של חוקוק, היא הייחודית והמיוחדת במינה מכל יתר המערכות. יהודים פה ויתרו על התוהרה שלהם על מנת להסתתר. בתקופת מצוקה של היישוב, כנראה במרד הראשון, הם שוברים את המקום, מבטלים גם את המקווה, גם את בור המים. שני מפעלי ציבור מאוד מאוד חשובים, בטח בהוויה היהודית, אבל מבטלים אותם בגלל שיש פה סכנת חיים. אנחנו נמצאים פה במה שהיה פעם בור מים של היישוב היהודי הקדום שהיה פה, בתקופות של שלום, בימי בית שני, אבל הבור הזה הפסיק להיות בשימוש מרגע שהיה מצב של סכנה קיומית. עליו הם ויתרו כדי להמשיך ולפרוץ את מערכת המסתור ולהפוך אותה למחילות המפותלות ביותר שאני מכיר. כאן בחוקוק, בחפיה של מערכת המסתור התת-קרקעית מימי מרד בר כוכבא, מצאנו בין כל הממצאים גם טבעת קטנה, טבעת נחושת שהייתה שייכת לילדה או אישה צעירה שחיה בו פה באותה תקופה של מצוקה. ודרך הממצא הקטן הזה בעצם אפשר ממש להרגיש את אותו סיפור גדול שזוכים היום לחשוף עם ילדים, מתנדבים, בני נוער שמגיעים לפה להיות חלק מהחוויה הזו של חפירת חוקוק והכרת היישוב היהודי. רשות העתיקות חופרת כאן חפירות חינוכיות מאז שנת 2017. את החפירות אנחנו עושים בשיתוף פעולה עם מועצה אזורית עמק הירדן ועם קק"ל, ובמימון וסיוע רחב של משרד מורשת. פארק ארכיאולוגי, פארק שעשועים ארכיאולוגי נפלא, חוויה כיפית וכיף לראות את האנשים יוצאים מכאן כשהסיפור והמורשת ככה יותר נוגעים לליבם. ויש פה שיתוף פעולה באמת בין מועצה קק"ל ורשות העתיקות על מנת שנוכל להנגיש את הקסם הזה לקהל הרחב. יש למה לצפות.